קילומבו, מיוזיק, טכנולוגי, פאן. היי, כאן אייל גלדר מקילומבו, COIL. הפעם אני עומד להציג בפניכם את הקונטרולר החדש, קונטרולר ספינת הדגל החדש של חברת רילוק גרמניה, טרמינל מיקס 8. טרמינל מיקס 8 הוא הקונטרולר החדש והמתקדם ביותר מתוך סדרת טרמינל מיקס המוצלחת מאוד של חברת רילופ. הקונטרולר החדש נועד בראש ובראשונה לתוכנת סרטו די-ג'יי, וכמו שתראו בסרטון הקרוב, הוא מותאם בצורה מושלמת עבורה. בואו נעבור בקצרה ללייאוט של הקונטרולר הזה של טרמינל מיקס 8 בשביל להבין מדוע זה הקונטרולר המשתלם ביותר בעל 4 ערוצים עבור תוכנת סרטו די-ג'יי שקיים היום בשוק. אז באופן כללי טרמינל מיקס הוא קונטרולר גדול מספיק בשביל לעבוד בצורה מאוד נוחה ומרווחת מצד אחד, אבל מספיק קומפקטי מצד שני כדי שתוכלו לסט אותו ולקחת אותו איתכם לכל מקום, ללא צורך בקייס גדול ומסורבל, אלא בצורה מאוד מאוד קלה כשאתם נהנים בעצם מקונטרולר שנותן פידבק ויזואלי מרשים מאוד. אי אפשר להתעלם מהפדים הצבעוניים שיש בו ומהחזות המקצועית של טרמינל מיקס 8. אם נציץ ליחידות הנגנים, נוכל לראות בכל אחת מיחידות הנגנים את כפתורי הטרנספורט באופן טבעי בחלק התחתון של כל יחידת נגן, פליי, קיו, סטאטר, שזה בעצם קיו פליי, וכפתור סינק, כפתור שיפט שמאפשר לי בעצם אפשרויות שונות שאנחנו נראה מאוחר יותר, ומעבר לשליטה בדק הרביעי, וכמובן שבצד שני בדק השלישי. בחלקה העליון של כל אחת מיחידות הנגנים תוכלו למצוא את כפתורי השליטה על האפקטים. כמו שאתם יכולים לראות, יש לנו כאן שלושה נובים ושלושה כפתורי הפעלה שמאפשרים לי בעצם שליטה בפרמטרים השונים של האפקטים. אני יכול גם לבחור את האפקטים עצמם על ידי לחיצה על שיפט יחד עם אחד הכפתורים בצורה הזו, בצורה מאוד מאוד קלה, פשוטה, מהירה ונוחה. הכפתור הרביעי בשורה הזו הוא הכפתור שבעצם מאפשר לי הפעלה וכיבוי של לופים אוטומטיים. נגיעה אחת על אותו אנקודר תפעיל לי את הלופ במצב סליפ, כלומר ברגע שאני אעזוב הקטע ימשיך מאותה נקודה שבה עזבנו אותו. ואפשרות נוספת היא הפעלה של לופ באופן קבוע, למשל אני קובע כרגע 8 ביטים, ופשוט לחיצה על כפתור און תפעיל לי את הלופ האוטומטי. שני הכפתורים שנמצאים בקצה מעל פיידר הפיץ' הם כפתורי הניתוב של האפקטים למעבד אפקטים מספר 1 או למעבד אפקטים מספר 2. עם כפתור שיפט אפשר להפעיל ולקבות את המאסטר טמפו או לשנות את טווח הפיץ'. אנחנו יכולים לראות שיש לנו פה פיץ' פיידר מאוד מאוד ארוך, מאוד מאוד מדויק, בעל רזולוציה גבוהה שמאפשר לכם בעצם לעשות מיקסים ידניים ארוכים ומדויקים ביותר. ובנקודה הזו הגענו בעצם לחלק המעניין ביותר בכל אחת מיחידות הנגנים, ואולי אחד החלקים המעניינים ביותר בכל הקונטרולר המדהים הזה, טרמינל מיקס 8, יחידת הפדים הצבעוניים, רגישי המגע החדשים שנמצאים בלב כל יחידת נגן בתוך הקונטרולר. אנחנו יכולים לראות שבעצם יש לנו כמה צורות תפקוד שונות, כמה מודים שונים לפדים האלה. בואו ונעבור בקצרה. אפשרות הראשונה היא אפשרות סלייס שמאפשרת לי בעצם קביעת לופים זמניים בצורה מאוד מאוד קלה. אתם יכולים לראות שהפדים בעצם צבועים בלבן ויש לנו סמן בצבע אדום, כשהקטע, ואת זה אתם תוכלו לראות בתוכנה אם אנחנו נעביר אותה למצב נוח יותר לעניין הזה, את זה אתם יכולים לראות בתוכנה שאני בעצם כל פעם מדלג בין לופ ללופ ויכול לחתוך אותו לחלקים שונים. אפשרות נוספת היא פשוט לחיצה נוספת על כפתור סלייס ואתם בעצם משאירים את התוכנה במצב לופ, כשאתם יכולים לבחור רק חלקים מתוך אותו לופ, בדיוק כמו שזה קורה כרגע, הפדים אדומים והסמן שלכם כחול. האפשרות הבאה היא אפשרות הסמפלר. אפשרות הסמפלר היא שליטה בעצם ב-SP6, הסמפלר המובנה של סרטו די-ג'יי. כל מי שמשתמש בסמפלר הזה יודע כבר שלסמפלר הזה יש 6 תאים, כלומר ניתן לטעון 6 דגימות סך הכל, אבל יש לו גם 4 בנקים. מה שמאפשר לנו בעצם טרמינל מיקס 8 הוא לא רק הפעלה כמובן של הדגימות האלה, אלא גם גישה לבנקים הנוספים על ידי שימוש בפדים הכחולים. תשימו לב, ברגע שאני לוחץ על הפדים האלה אני מדפדף בין בנק A, B, C ו-D. זה אומר שאתם יכולים בעצם להגיע לכל הדגימות שיש לכם בתוך SP6 בצורה מאוד מאוד קלה ונוחה. אחת האפשרויות השימושיות ביותר בעבודה בכל קונטרולר היא בעצם שימוש בנקודות Q. אנחנו יכולים לראות שנקודות ה-Q בקונטרולר הזה יחד עם תוכנת סרטו די-ג'יי בעצם נותנות משמעות חדשה בקטע של נוחות. אנחנו יכולים לראות שבעצם כל אחת מנקודות ה-Q צבועה בצבע שונה. אתם יכולים לראות את זה גם בתוכנה עצמה וגם בקונטרולר, שכל צבע בתוכנה כמובן תואם לצבע של הפד בקונטרולר, ואני יכול בצורה מאוד מאוד קלה לגשת לנקודות Q, לזכור לפי הצבע איזה חלק בקטע
הקטע, היא מסמנת למעשה, ולגשת בצורה מאוד מאוד קלה, מבלי להתבלבל, כמובן שלחיצה על שיפט, אתם יכולים למחוק נקודות Q, ולחיצה על הפד עם עצמם, להגיע לנקודות ה-Q בחזרה. האפשרות האחרונה והחביבה בשימוש בפדים היא אפשרות לופ, או אם תרצו תקראו לזה רול. האפשרות הזו שבעצם מאפשרת לי קביעה מהירה מאוד ורגעית של לופים באורחים שונים. אתם יכולים לראות שזה בעצם מהקצר ביותר, דרך לופים בגדלים שונים עד האפשרות הארוכה ביותר. אני יכול לעשות בזה שימוש מאוד מאוד יצירתי ונוח. אחת האפשרויות המעניינות יותר שנעשה בהן שימוש בטרמינל מיקס 8 בצורה חכמה ביותר, אמרו דבר כזה, יש לכם אפשרות לעשות שימוש גם ברול וגם בנקודות Q במקביל. כדי לעשות את זה אני פשוט לוחץ על Q יחד עם לופ ובעצם מחלק את שתי שורות הפדים כאן, כשהחלק העליון הוא נקודות Q, 4 נקודות ה-Q הראשונות, והלופ או הרול בעצם מאפשר לי שליטה על 4 הלופים הקצרים ביותר מתוך השמונה הקיימים. ככה שאתם יכולים לעשות שימוש גם בלופ וגם בקיו במקביל על ידי לחיצה על שניהם יחד. כמובן שגם אפשר לעשות שילוב שכזה יחד עם לופ וסמפלר, או קיו וסמפלר, ואתם יכולים בעצם לעשות שילובים שונים בין לופ, קיו וסמפלר בשימוש של הפדים שלכם. נעבור עכשיו ליחידת המיקסר, יחידת המיקסר שנמצאת במרכז הקונטרולר. הקונטרולר הזה מרשים מאוד גם בחלק הוויזואלי שבו, אבל גם ברגע שתניחו עליו את הידיים תוכלו להרגיש שהפיידרים כאן הם מהפיידרים הטובים ביותר שרילופ יכולה להציע לכם כיום, מהפרימייר ליין שלהם בעצם. זה אותם פיידרים שנעשה בהם שימוש במיקסרים המקצועיים של החברה. אז יש לנו כאן בעצם 4 פיידרים, כמובן שליטה על 4 ערוצים במקביל, קרוס פיידר שניתן לניתוב על ידי החלק הפרונטלי אליו נציץ עוד מעט, האפשרות כמובן להזין באוזניות PFL או Q אם תרצו, לפני הפיידר. כמובן שכל צ'אנל סטריפ מכיל גם EQ, בעל 3 תחומי תדרים, High, Mid, Low, וכפתור גדול ושמנמן של פילטר שמאוד מאוד כיף לסובב אותו, וכמובן שהוא מאפשר לנו שליטה בפילטר בכל יחידת ערוץ, כפתורי גיין כמובן, יחידת המאסטר במרכז עם כפתור גדול למאסטר, אפשרות שליטה על עוצמת המוניטור, יציאת האוזניות, Q-Mix, היחס בין האוזניות למאסטר, וכפתור השליטה בעוצמת הסמפלר של SP6. במרכז המכשיר נוכל למצוא את יחידת הבראוזר, את יחידת השליטה על הבראוזר, אנקודר הטרקס המפורסם של רילופ, שמאפשר לי כמובן מעבר בין כל הקטעים שלי ובין כל התיקיות, לחיצה עליו ואני יכול לעבור בין עמודות שונות ולחיצה נוספת כדי להיכנס לתוך קרייט מסוים או פלייליסט ולבחור בעצם את השירים שלי בצורה מאוד מאוד קלה, מהירה. כפתור ויו מאפשר לי בעצם מעבר שונה של לייאוטים של התוכנה, אתם יכולים לראות, אני יכול להציג אותה באיזה צורה שנוח לי, אני יכול לעבור תוך כדי עבודה ותוך כדי הסט בין מצבים שונים לפי הצורך שלי, וזה מאוד מאוד נוח שיש לכם כפתור ישיר לעניין הזה. כפתור אריה שמאפשר פתיחת פונקציות שונות כמו פיילס, בראוז, פריפר והיסטורי, וכמובן כיבוי שלהן גם כן ישירות מתוך הקונטרולר. כפתור שמאפשר לי טעינה ישירות לתוך הפרפריישן ליסט, זה הכפתור הזה, וכפתור בק שמאפשר לי תמיד חזרה של צעד אחד אחורה בשימוש בכל פעולות הבראוזר. טעינת השירים מתבצעת על ידי 4 הכפתורים שנמצאים מעל כל אחד מהערוצים. אנחנו ראינו את זה גם בגרסאות טרמינל מיקס השונות הקודמות, במקרה הזה הוסיפו אותן והעלו אותן בעצם שורה אחת, כך שזה הגיוני יותר, נוח יותר ומשאיר פחות מקום לטעויות תוך כדי עבודה, כך שאתם יודעים בדיוק איזה קטע אתם טוענים לאיזה ערוץ והאם הוא מנגן כרגע או לא. בחלקו הקדמי של הקונטרולר תוכלו למצוא את כפתורי הניתוב לקרוספיידר, אתם יכולים לנתב את הקרוספיידר כמובן לכל אחד מהערוצים שתרצו, יציאת האוזניות ושליטה על טון, כלומר EQ עדין על האוזניות שלכם, כניסת המיקרופון, כניסת האוקס ושליטה בעוצמה שלה, ובחלק האחורי תוכלו למצוא את חיבור החשמל, חיבור USB כמובן, כניסת האוקסילרי שמאפשרת לכם חיבור של פטיפון, אונליין, כל נגן שתרצו, אם זה אייפון או נגן MP3 או CD פלייר כזה או אחר, תוכלו לחבר אותו ישירות לתוך כניסת האוקס. היציאות הן יציאות מאוזנות כמובן, יציאות מאוזנות מקצועיות שתוכלו לחבר אותן לכל מערכת הגברה בצורה ישירה, בצורה קלה. יש לנו בעצם את יציאת המאסטר המאוזנת, יציאת מאסטר שאינה מאוזנת כדי שתוכלו לחבר אותו למיקסר נוסף, יציאת המוניטור הנשלטת בנפרד כמו שראינו בחלק העליון, ועוד כפתור סיבובי שמאפשר לי לקבוע את עוצמת התאורה של הכפתורים שאינם דולקים ברגע זה. זה מאוד נוח לעבודה במקומות חשוכים, ככה אתם יכולים לקבוע
לקבוע שגם הכפתורים שאינם פעילים כרגע הם מוארים בצורה מסוימת, והכפתור האחרון מאפשר לי בעצם תצוגה שונה בוויומטר, בלד מטר המרכזי של הקונטרולר, האם אני רואה את יציאת המאסטר או שאני רואה בעצם את הקטע שאותו אני בוחר להזין לו באוזניות. אז לסיכום, טרמינל מיקס 8, ספינת הדגל החדשה של רילופ, הוא הקונטרולר המשתלם ביותר בעולם, בעל 4 ערוצים לשליטה על תוכנת סרטו די-ג'יי. חשוב גם לציין שבעתיד הקרוב אתם תראו גם מיפוי לטרקטור, אבל אנחנו אומרים מראש, הקונטרולר הזה נועד בראש ובראשונה לתוכנת סרטו די-ג'יי, הוא מגיע עם הגרסה המלאה של תוכנת סרטו די-ג'יי, הוא מספק איכות מדהימה ואמינות גבוהה ביותר ביחס למחיר אטרקטיבי מאוד, 4 ערוצים, 16 פדים צבעוניים, ג'וגים ענקיים, האמינות והאיכות של רילופ, כל אלה בקונטרולר גדול אחד. טרמינל מיקס 8 של רילופ, עכשיו בקילומבו. קילומבו, COIL.